היי, how are you? ראשון לציון, הנה עינה ולירושלים, מבשרת נעלתי, שמחי, אויבתי לי כי נפלתי, קמתי, כי יושב בחושך, אדוני אור לי. ליהודים, היית אורה ושמחה וששון ועיקר, כן תהיה לנו תמיד. כוס ישועות עשיו, שם אדוני יקרא, אנא אדוני יושיע נא. אנא אדוני יושיע נא. אנא אדוני יושיע נא. אנא אדוני יצליח נא. אנא אדוני יצליח נא. אנא אדוני יצליח נא. הצליחנו, הצלח דרכנו, הצלח לימודנו, הצלח אמונתנו, הצלח שלום ביתנו, שלח ברכה וברכה והצלחה בכל מעשי ידינו, כי דכתיב יישא ברכה מאת אדוני. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני בשמים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא נעורי האל. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה, אדוני, המבדיל בין קודש לחול. אמן. סימן טוב ומזל טוב. It's our Nachman's ninth birthday. We're blessing each and every one of you to be always happy and healthy and wealthy in purity. And that the Creator will help us to finally achieve the goal that we've been sent to this world for. It's to be light to the nations and to help every single person in the creation to unlock his true potential and to become himself. So may the Creator help us. And that the light of the Creator will shine upon you all. Amen. Shabbat Shalom.